זורק בכבישים. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא נתן ברכה לכלב, שאם הוא אוכל, האוכל שלו נשאר שלושה ימים בבטן. יש לו ברכה, ככה הגמרא אומרת. לכן מי שמספר לשון הרע, למה הוא מספר? הוא חושב שאם הלשון הרע שהוא ידבר יעשה קומבינות, ראוי להשלכו לכלבים, תלמד מהכלב. שאין לו מזונות, השם נותן לו ברכה בבטן. איך כמה אדם צריך לדעת, לעולם אל תשקרי על בעליך, אל תשקרי. אל תשקרי, הבית, כי אני אגיד לך משהו, אם פעם תתפסי בשקרים, פעם אחת, פעם שלוש, גמרנו, אני בא דיין. אין כל דבר, חקירות והוכחות. אין כמו האמת. אלה שאמרו את האמת, ירוויחו. אין כמו האמת. אומר, גדולה מעלת האמת, שכן שמה הולכת מסוף העולם ועד סופו. כשם שהאותיות אמת הם מפוזרים א' בהתחלה, ת' בסוף ומ' באמצע. הרי ידוע שהקדוש ברוך הוא חותם, מה החותם של הקדוש ברוך הוא? זה אמת. גם אמת ואותיות אין מת. אם אדם עושה אמת, אין לו מתים בבית, כמו שאמרנו. שכל הזהיר במידת האמת מציל את נפשו ונפש בנותיו מן המיטה. תראה מה אומר. מביא את זה בספר מעם לועז. אחד משלושת עמודי העולם הוא האמת. וכשבני אדם מדברים אמת, השפע יורד מן השמיים. איפה אנחנו רואים את זה? את הפסוק בתהילים. אמת מארץ תצמח וצדק משמיים ישקף, גם השם יתנתו וארצנו תיתן יבולה. כשהבריאות מדברים אמת, אז עושים בשמיים צדקה וארץ תיתן יבולה. יש גמרא שאומרת, למה הרבה פעמים תראו בעננים, אין גשם, נשיאים ורוח חיים. הרבה פעמים. באמת אלה שאומרים בלבן בתחזית הם צודקים. אבותה, יום שני, יענן, זה. אמת רואים בלבן, עננים. אבל אתה רואה את העננים עומדים, עננים שחורים, ומתקדמים מעלה, וזה יורד בירדן, יורד במצרים, בים המלח. אומרת הגמרא, למה זה קורה? בגלל הפוסקי צדקה ברמים ואינם נותנים. יש הרבה אנשים, תראו, בשבתות, בימים נוראים, תורמים, 5, 8, 10, 12, ולא נותנים. הקדוש ברוך הוא אומר, גם אתם תרמתם ולא נתנתם, גם אני מביא עננים ולא מוריד גשם, ככה הגמרא אומרת. זה ידוע, כל הבתי כנסיות, 30-40% לא משלמים מה שהם תרמו. חלק רק זה לעשות פה זה ליד האנשים, זה ידוע. גם אצל רבי נחמן באומן עשו סקרים, כל אלה שתורמים, זה בסוף. אדם לא יודע, יש כאלה. בימים נוראים זה מין מאבק הזה, כל זה תורמים, אבל לא. הרבה עושים תרומות ולא נותנים. זה אחד מהסיבות שמגיע עננים ולא יורד גשמים, בנוח. עזוב שזה בעבור נדרים של האדם, כמה אדם צריך להיזהר. היה סיפור ידוע, היה בכל התקשורת. היה בחור, אז היה, זה היה בסעודה שלישית, במאה שערים, שם חבל ירה. באמת שם הבחור ישיבה בן 15. אה? שובה בחלום גם למשגח, גם לאבא שיחזירו לו את האגבה. סיפור שהיה בכל התקשורת. הוא בא למשגח, בא לאבא שלו, אמר, אני עכשיו בכניסה לגן עדן. אני לביתי מהמשגיח 100 שקל, כיוון שחייב כסף לא נותנים לי להיכנס. המשגיח בא לאבא שלו, אומר לו, אתה יודע, חלמתי את הבן שלך, תשיבה, שאני צריך להביא כסף למשגיח. אבא שאומר, גם לי הוא בא בחלום. הוא אומר, גם לי הוא בא בחלום. מיד נתנו את הכסף, ואחרי כמה ימים הודע להם שנכנס לגן עדן. כמו אדם צריך לדעת, להביא איתם ממישהו. תעמוד בזמן, את רוצה לקבל קידום, אל תשקרי. אל תשקרי, אנשים רוצים לעשות קידום משהו, לספר את סיפורים, עבדתי שעות נוספות, וזה, וזה, וזה. נכון, היית שעות נוספות, אבל מה עשית בשעות נוספות? אל תשקרי, תמיד. תראה מה אומר, דובר שקרים, ויקוני נגד עיניי. אם פתחתם קבר של צדיק וראיתם אותו שהעצמות שלו נרקבו, כמה שהוא היה צדיק בגלל שהוא היה מקנה בחיים שלו.
אתה רואה שהגמרא אומרת, הרבה צדיקים פתחו את הקבר, היו צדיקים שהגוף שלהם היה שלם, ויש הרבה צדיקים שהעצמות שלהם נרקבו. אם אדם קינה בחיים, העצמות שלהם נרקבים. הורכב עצמות קינה. כשאדם מקנה במישהו, אתה מראה שאין לך אמונה, אם הקדוש ברוך הוא נתן לו, זה מגיע לו. בשביל מה לפתוח קבר? אה? בשביל מה לפתוח קבר? אז היה... תראה, הרבה פעמים כתוב במשנה, ליקוט עצמות, ליקוט עצמות יפה לו. הרי בזמנה מה היו עושים? האדם, היו עושים אותו בתוך ארון, כשהבשר נגמר, מעבירים אותו לקברי אבותיו. אז שהיו פותחים את הקבר, כמו הרבי מצליח מזוז, שהעבירו אותו, הוא קבור, היה בתוניס, אחר כך הביאו אותו לארץ ישראל. רבי חלפון הביא אותו. הרב מרדכי אליהו, למה קבור ליד החידה? כי בחוץ לארץ, הוא היה קבור החידה, הוא העביר אותו לארץ. כשפתחו את החידה, אמרו כולם, לזוז, לזוז, יהיה ריח, פתחו את הוראות, הזקן שלו, דם, כאילו עכשיו הוא נקבע אחרי 200 שנה. הרי היה הרבה צדיקים שבאו בחלום, והיו עושים הרבה צרות ואסונות למשפחה, למה? בכל אצל המרוקאים, הם יש להם צר שהם נמצאים במרוקו. למה? כשבוע המשיח, בתחילת המתים, יש גלגול מחילות. כל מי שקבור בחוץ לארץ, הוא מתגלגל בכדור הארץ עד שהגיע להר הזיתים. לכן, כולם רצו לקבר בארץ ישראל. יעקב אבינו השבע את יוסף. אמרנו, אני משבע אותך שיקבור אותו בארץ ישראל. ארץ ישראל, מי שנקבר, אין לו גלגול מחילות שכולם. זה זכות מי שנקבר. מי שנקבר בארץ ישראל וכיפר אדמתו עמו. האדמה מכפרת עליו. אומרת הגמרא, ירובעם בן נבט היה רשע גדול. חטא והחטיא את ישראל. אומר הירושלמי, למה הוא יקום בתחיית המתים? כי הוא נקבר בארץ ישראל. זה זכות מי שנקבר בארץ ישראל. תראי גדולי עולם. תראי גמרא במועד קטן. כמה צדיקים מתו בבבל, הביאו אותם לארץ ישראל. מה לא עולה את זה? 40 סיפורים. שם הגמרא מספרת שבבבל מתו רבי חנינה ורבונה. כיוון שהם היו שתי גדולים, אז על גמל לחצמו את המיטה של רבונה, מתחת של רבי חנינה. והערבים היו מושכים את הגמלים, וכל עם ישראל מלווה אותם. הגיעו לגשר, שתי הגמלים עמדו. הערבים מושכים אותם, הגמלים לא זזים. הערבי שואל את היהודי, למה הגמלים לא זזים? הוא אומר, כי כל אחד נותן כבוד השני, מי יעבור את הגשר. אז... הערבים אמרו, רבונה יותר גדול מרב חנינה. אז משכו את הגמל והוא עבר, אומרת הגמרא, עם כל זה, כל השיניים והחניכיים של הגמל נפלו. למה? כי ביכול פגע בקבר של הצדיק של השני. יש הרבה סיפורים בגמרא שארץ ישראל כולם באו יגיד ארץ ישראל. למה תראי בחוץ לארץ, קוברים את הנפטרים, את הרגליים שלהם לכיוון השאר, לסימן לתחיית המתים. יש הרבה צדיקים היו אומרים שיקברו, אם פותחים קבר ורואים בן אדם נשען או יושן, זה סימן שהוא יהודי. אם הפנים שלו לקרקע או שהוא כפוף ככה, כמו אלה שבמצנח קופצים, זה מראה שהוא גוי. למה הם היו מוטים או עם מקל ביד או עם חליפה או עם כובע או עם נעליים? זה אמונה של תחיית המתים. לכן לקבר בארץ ישראל זה לא דבר פשוט. אז היו פותחים את הקבר כדי להעביר אותם. היה גם בחוץ לארץ, לסלול כבישים או הרבה דברים כאלה. אז אם פותחים את הקבר ורואים שבן אדם, שהבשר שלו נרקב, כמה שהוא יהיה צדיק קודש קודשים, זה מראה שבחיים שלו הוא קינה. גם מי שלמד חוכמת הפנים, לפי האף, אני יודע מי יש לו מידת הקינה או לא. זה אדם בדרך שהוא קנאי, את רואה את זה מהפרצוף שלו. שנשים יש להם צרות, נרקב עצמות קינה. תראה, רבי מרדכי שערבי, שהשבוע, יום חמישי, יום ההילולה שלו, זה היה, מי שאוכל לנסוע לקבר שלו, זה דבר גדול, יש שם הרבה בהר המנוחות. רבי מרדכי שערבי, זה היה, היה לו קבלה מעשית, היה לו קבלה מעשית. הייתה פה בחורה בבני ברק, בחורה בת 15, היא דרדרה. זה גיל בעייתי, 15, 16, 17, אין דרדרה. כמה שדיברו איתה, אין לי מה לדבר.
אמרו לה, בואי נלך לרב שערבי. בואי נלך לרב שערבי. מה נלך? למי הוא? מה נלך? ישבה לידו כמו איזה נהג אוטובוס. כן, כבוד הרב, מה יש לך לחדש לי? אמר לה, איזה גיל, הבירור. ואללה, כמה מדבר איתה? היא מצלצלת, אוקיי, יאללה. הרב שערבי ראה, שאין מה לדבר. מה לקום היא? היא לא יכלה לקום, היא נהייתה כמו שיש. הרב מרדכי שערבי היה לו קבלה מעשית. קום היא אמר לה, לא יכלה לקום. נהייתה אבן, שערבי ממנה אתה משותקת. התחילה לראות. מה לה, את חוזרת בתשובה? כן. חוזרת. חזרת בתשובה, אם ניסו עליה אחרי. זה מי זה היה? הרב מרדכי שערבי. יום אחד, ידוע שרבי אליהו אלפסי, היה בבא סאלי ישן, וילדה בבוקר, השמה של רבי אליהו אלפסי היה מגיע. היה בוקר אחד, רבי אליהו אלפסי נכנס, רואה את בבא סאלי, עסוק. עצוב. אומר לו, כבוד הרמה כבר. אומר לו, השם, השם ישמור, יש גזירה קשה על עם ישראל. אז זה התקופות של מלחמת ששת הימים, יום כיפור, כל זה. אומר לו, יש גזירה קשה על עם ישראל. למחרת שהוא בא, רואה את בבא סאלי קצת. איך שהוא נכנס בבא סאלי, אומר לו, תברר לי, אז לא היה עיתונים ותקשורת כל כך מהר. אומר לו, בבא סאלי לרבי אליהו, תברר לי מי נפטר בירושלים. הלך ברור לנו כבוד הרב, הרב מרדכי שערבי נפטר. אומר לו, דע לך שהייתה גזרה קשה על עם ישראל, הצדיק הזה לקח את זה על עצמו. הצדיק הזה לקח על עצמו. מרדכי שערבי היה בלילה לומד תיקון חצות וזה. 12 בלילה, מהר את אשתו קומי, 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 אשתי שבי פה. אני רואה בעליונים, עוד הכל, הוא היה גר ליד מחנה יהודה, עומד להיות פיצוץ. המחבלים שמו פיצוץ, עומד יהיה פיצוץ, אל תפחדי. ככה אני רואה בעליונים. באמת אחרי 10 דקות, היה פיצוץ, רצה שאשתו לא תיבהל בשם. זה רבותיי מרדכי שערבי. לפני 40 שנה, מי שזוכר, יונתן בן עוזיאל, זה לא כמו שהיום אתם הולכים, את כל המסלולים, כל הכבישים. אז אני זוכר פעם, הלכנו 3 שעות ברגל, הכל היה ער. אבנים. היה אבנים, כן, היו יורדים את כל הערים, בלי, לא היה את הכביש, לא היה את כל השביל העפר הזה. הרב מרדכי שערבי ירד עם השמה שלו, ולא כבוד הרב פה יש גדרות, אומר שהנה, אני אזיז את הגדר, המשיך, פתאום בא נחש ארסי. השמש ברח, אמר לו, תעצור! הרב מרדכי שערבי הסתכל על הנחש, השבית אותו. אני לא מדבר שהרב מרדכי שערבי היה בכוח שלו, וכל צדיק יש לו כוח של נשמות, לא, זה אבא שלי סיפר. היינו קטנים, הולכים הרבה הרב למרדכי שערבי. היה לו כוח להביא 1,000 נשמות, 1,000 ילדים. כל מי שבא אומר, כך ילד, כך ילד נשמה. ילד האחרון שנשאר לו, בא אישה, אמר, קחי גם מזה. ידוע שהרב מרדכי שערבי נפטר בלי ילדים. אפילו ילד האחרון שרצה לעצמו לא היה. זה היה רבותיי, הרב מרדכי שערבי. רבותיי, הוא מי שמגיע הבית, ידיד גנר. כי הרב מרדכי שערבי הוא חי בדורנו ויש לו הרבה כוח להחיות דברים. אני זוכר שהיינו קטנים, בני 8-10, היינו הולכים אליו. תמיד היה לוקח תפוח, והיה אומר, תאכלו תפוח, יש בזה הרבה... פעם אבא שלי שאל אותו, מה העניין שהרב תמיד אומר לאכול תפוח? לקח התפוח, חתך אותו לרוחב. אומר, בתפוח יש הוויה. יוד, הגרעין זה היוד. כל תפוח יש בו 5 גרעין, זה העין. עבר, זה הצ'ופצ'ק של התפוח, למעלה, המקל, ואי האחרונה, זה 5 הפרחים שנמצאים למעלה.